אהלן שוב, בארבע שנים האחרונות ארגוני HR וארגונים בכלל מנסים לפצח את נושא האונבורדינג של עובדים, תהליך ההצטרפות של עובד חדש לארגון, מרגע שהוא חתם חוזה, עד להצטרפות שלו, וכמובן תהליך הקליטה בארגון. משבר הקורונה העצים את הנושא הזה ואנחנו רואים ארגוני HR ברחבי ישראל וברחבי העולם בכלל מנסים להתמודד עם זה במשנה תוקף. תחשבו על זה שעובדים שמגויסים במהלך הקורונה, מרביתם עובדים מהבית, מרבית הארגונים כבר 7 חודשים עובדים מהבית, אני כעובד חדש שנקלט לארגון, לא חווה את הארגון, חווה אותו בצורה מאוד מאוד שונה. המחשב, הציוד מגיע הביתה עם שליח, כל השיחות שלי נעשות והחיבור לארגון דרך Teams, הכל בנושא של וירטואלי והכל מתווך על ידי שליחים. תהליך מאוד מאוד מורכב. מחקרים מראים ש-69% מהעובדים שנשארים בארגונים 3 שנים ומעלה, נשארו רק בגלל חוויה מאוד מאוד טובה ומוצלחת של תהליך האונבורדינג. אחד הפורטלים שמייקרוסופט מנגישה אז נקרא lookbook.microsoft.com, פורטל שמנגיש מגוון רחב של מערכות ארגוניות חינם לחלוטין שכל ארגון יכול לממש. לפני כשבועיים מייקרוסופט הוסיפה תחת הלשונית של סולושן שם מה שנקרא onboarding hub, מערכת שלמה ומקיפה לניהול תהליך האונבורדינג של עובדים. המערכת היא לא רק טמפלט, לא רק המסגרת, אלא כוללת גם את התוכן ומאפשרת כמובן הטמעה מלאה שזה בארגון בלחיצת כפתור על, על אחת, וכמובן הטמעה מלאה בתוך הטימס. מה שהיא עוד מאפשרת זה תהליך הפרי-בורדינג, תהליך, אחד התהליכים שהם מאוד מאוד מורכבים, הנתק הזה שבין חתימת החוזה שלי עד לרגע שאני נכנס לארגון. אין לי עדיין הרשאות, אין לי עדיין זהות ארגונית, איך אני מתקשר ומתחבר לארגון. המערכת הזאת מאפשרת לאותם אורחים, לאותם עובדים שעברו את התהליך, להיכנס ולהתחיל ללמוד ולהכיר את הארגון. המערכת, זה החלק של הפרי-בורדינג. יש שם את הצ'קליסטים, איך להיערך ליום הראשון, איך לקרוא קצת על הערכים של החברה. המערכת גם עוצבה על אחד מהמעצבים הראשיים של מייקרוסופט, וזמינה כמובן דרך כל נייד, בין אם זה טאבלט, בין אם זה סמארטפון, בין אם זה לפטופ, ובין אם זה מחשב. אני ממליץ מאוד להיכנס שוב פעם ל-lookbook.microsoft.com, ולהסתכל תחת ה-solutions, onboarding hub. שני נושאים שונים, זה התהליך שלי בעובד, כעובד, איך אני מתחבר ומחזק את החוויה שלי בתוך העבודה. אז אחד מהם זה נקראים ה-App Templates בתוך Teams. הראשון זה Icebreaker, אפליקציה שמצטרפת לתוך Teams, שוב, חינם לחלוטין, שאפשר לגרור אותה לתוך הטננט שלכם באופיס 365, ולקבל את זה. Icebreaker מאפשרת ליצור פגישות רנדומליות בין כל שני אנשים בארגון בצורה רנדומלית מדי שבוע, אפשר להגדיר כל מיני סטים של חוקים, ומאפשרת לנו להכיר את האחד את השני הרבה יותר טוב. והאפליקציה השנייה שנמצאת שוב פעם תחת ה-App Template זה Grow My Skills. אחד האתגרים שלנו בארגונים זה למידה, למידה מתמדת והתפתחות מתמדת. ה-Grow My Skills, שוב פעם דרך Teams, מאפשר לי ליצור סוג של לוח משימות, לוח עבודה ארגוני, שבין הארגונים, ואני יכול לבקש מעובדים אחרים מרחבי הארגון לבוא עם הסקילים שלהם ולתת את שירותם. סוג של, נקרא לזה פייבר ארגוני בתהליך הזה. שוק עבודה ושוק עבודות מקומי. שניהם נגישים תחת ה-App Templates, ושלושת הפתרונות האלה שהצגתי, כולם זמינים בחינם לחלוטין למי שמותקן אותים, זו 365. אני מזמין את כולכם ללכת ולהתנסות. שוב פעם, הארגונים היום מנסים ומתנסים בהרבה מאוד מערכות, תהליכים שלוקחים חודשים. ה-lookbook.microsoft.com מאפשר לכם בתוך יומיים להרים את פורטל האונבורדינג, או בתוך חצי שעה להרים מערכות שלמות על Teams שיאפשרו לכם לחבר את העובדים טוב יותר. אז תודה רבה וסוף שבוע נעים.